אפשר עוד שאלה? עוד אחת. בהנחה ואתה ב-12 בלילה מגיע הביתה עכשיו ואתה... אשתך אמורה להגיע ב-12 וחצי ואין לכם תקשורת, אין לכם קשר, אין טלפון, אין כלום. האפשרות היחידה זה להשאיר לה מכתב על השולחן שאתה בשעה 1 בלילה יוצא לאיזה הרצאה. בשבת אתה מתכוון? לא. ביום חול. ביום חול. כן. מן הסתם תכתוב לה, נגיד וקוראים לה חנה, חנה, אני בשעה 1 יוצא להרצאה בקריית גת. אמת? לא תכתוב לה, חנה, הרב אמנון יצחק יוצא להרצאה בקריית גת בשעה 1. אתה כותב את זה בגוף ראשון, נכון? נו. כן או לא? תלוי, נו. מה תלוי? תכף אני אענה לך למה תלוי, כן. אתה חושב שאני עולה על מוקשים, בחייאת. לא, אני שואל, זה הגיוני גם. תמשיך, אני אענה לך. אוקיי. איך מתחילה התורה? בראשית ברא אלוקים את השמיים. מי מספר לנו שאלוהים ברא? מי מספר? נו, מי? אני לא יודע, אם זה היה אלוהים, הוא היה כותב בראשית בראתי. זהו? אז מי מספר לנו שאלוהים ברא את השמיים ואת הארץ? כלומר, יש גוף שלישי שמספר לנו שאלוהים ברא את השמיים ואת הארץ. כן. אם זה היה בגוף ראשון, היה רשום שמה, הרי אלוהים כתב את התורה, נכון? משה רבנו היה כלי בידיים של אלוהים לכתוב את התורה. כן. אלוהים היה צריך לכתוב בראשית בראתי. אני אלוהים בראתי את השמיים ואת הארץ. שמעתי. אז מי זה מספר לנו שאלוהים ברא את השמיים ואת הארץ? מספר לך את הסיפור, מי מספר? אוקיי, תודה. אז קודם כל הקדוש ברוך הוא הכתיב למשה רבנו את כל התורה ואמר לו תכתוב. מה לכתוב? אמר לו תכתוב. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, עד שהוא הגיע לנעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אז מה אמר לו משה רבנו? מה שאתה שאלת. אמר לו, איך אתה אומר נכתוב נעשה אדם? יגידו שיש 2 רשויות, אתה לא לבד. יגידו נעשה אדם, זה 2. נעשה אדם. מה, 2 עשו את אדם הראשון? אמר לו הקדוש ברוך הוא תכתוב נעשה, כי אני רוצה ללמד דרך ארץ. דרך ארץ שהגדול נמלך בקטן. הגדול זה הקדוש ברוך הוא מתייעץ עם המלאכים שהוא ברא בעצמו. מה אתם אומרים? נעשה אדם או לא נעשה אדם? אז כתוב שכל אחד אמר את דעתו לעשות או לא לעשות. הוא אומר לו כן, אבל מה אנשים יגידו? אנשים יגידו נעשה אדם, יש 2 רשויות. אז מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הרוצה לטעות יבוא ויטעה. גם אם אני אכתוב אעשה אדם, מי שרוצה לטעות יטעה. גם אם אני אכתוב בראשית בראתי, מי זה אתה? מי זה אתה? אלוהים. אלוהים זה לא הקדוש ברוך הוא. אלוהים? לא. אני אסביר לך. אתה יודע שיש לו כמה שמות? אלוהים, אל, שם הוויה ברוך הוא, צבאות, שדי, אדנות ועוד. למה זה? כמה שמות צריך? כל אחד מבטא משהו. אלוהים זה כל הכוחות כולם. בעל הכוחות כולם. כל הכוחות שתמצא בעולמות כולם, זה הכל, הקדוש ברוך הוא השתמש בכל הכוחות כולם שהוא ברא, ואיתם ברא את העולם. איך הוא ברא? בראשית ברא אלוהים, בעל הכוחות כולם, את השמיים ואת הארץ. כי כל דבר יש בו כוחות אחרים. בשמיים יש כוחות אחרים, בארץ כוחות אחרים, יש עפר, יש מים, יש רוח, יש אש, כל אחד זה כוח אחר. באלוהים, אל זה לשון כוח.
אין לאל ידי לעשות עמך כך וכך. אין לאל ידי, הכוונה לא שיש לי אל. אין לאל ידי, אין בכוחי לעשות כך וכך. אל זה כוח. אלוהים זה כוחות בלשון רבים. בראשית ברא אלוהים. אז הוא מספר, לא אני בראתי, אלא עם כל הכוחות כולם, אני בראתי את העולמות כולם. אז בכל הבריאה לא מוזכר שמו של הקדוש ברוך הוא, רק אחרי הבריאה. אבל כל הבריאה נעשתה בכוחות של כל הברואים. לא פשוטה, נכון? עכשיו תתעמק עוד. אמר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, כשאמר הקדוש ברוך הוא נעשה אדם, הוא מגלה לנו סוד. שזה לא רק נעשה אדם שהוא נמלך באחרים, אלא הוא ביקש מכל הברואים כולם לתת כוחם בשביל לברוא את האדם. שבאדם אחד כמוך נטועים כל הכוחות של העולם כולו. לכן חכמים אומרים, הביא עז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. איך אומרים לי להיות עז כנמר? אני נמר, אני אריה, אני קל כמו נשר. איך אומרים לי? אומרים כן, יש בך את הכוחות האלה כולם. כי כשהשם אמר נעשה אדם, לקח את כל הכוחות כולם ונטע באדם. לכן אתה רואה שיש אנשים באמת מהירים כמו נשר. אתה רואה אנשים שיש להם עוז ואומץ כמו נמר. אתה רואה אנשים אריות, אתה אומר לו אריה זה. אתה רואה שיש בהם כוחות מכל הברואים כולם. כשחנניה, מישאל ודניאל, חנניה, מישאל ועזריה, היו צריכים לקפוץ לכבשן האש, אז הייתה שאלה, לקפוץ או לא לקפוץ לכבשן האש? אז הם למדו מהצפרדעים. מה הם למדו מהצפרדעים? שהשם אמר למשה, תגיד לפרעה שתהיה מכת צפרדע במצרים. אז מה קרה? כתוב שהצפרדעים יהיו גם בתנוריך ובמשארותיך. אז לא רק שיהיה בחדרים ובאולמות, יהיה גם בתוך התנורים. משארותיך זה הבצק. איפה יש בצק? איפה שהתנור חם. והצפרדעים נכנסו גם לתנורים החמים. מי חייב את הצפרדע להיכנס? אפשר להיכנס למיטה מתחת למזרון של פרעה. למה להיכנס לשם? הם מסרו נפשם לקיים את רצון הבורא. אז אמרו חנניה, מישאל ועזריה, ומה צפרדעים שאין להם שכר ואין להם עונש ואין להם ציווי אישי, אתה צפרדע תיכנס לשם ואתה תלך למיטה? לא אמרו. והם החליטו למסור נפשם לכבוד השם, לקיים את רצון השם בתור הברואים שלו. אנחנו שאנחנו מצווים על קידוש השם ויש לנו שכר ועונש, לא נעשה את זה. מאיפה הם למדו את זה? הרי כל בן אדם בורח. פעם מספרים שאחד אמר, לקחו אותו לגיליוטינה, אז אמרו לו, מה הבקשה האחרונה? יאללה, קחו אותי מהר. כאילו הוא לא מפחד, קחו אותי מהר. פתאום נפל משהו מלמעלה, הוא עשה ככה. כי יצר לב האדם, הוא רוצה לחיות. זה הטבע שלו, לחיות, לשרוד, להילחם על החיים. עכשיו לקפוץ לתוך כבשן האש זה ההפך מהטבע של הבן אדם. כי בן אדם בורח מאש, בורח מהמוות. אז איך לקפוץ? בגלל שיש בהם את הכוח של הצפרדעים. הבורא ברא בהם כוח גם של צפרדעים, מכל הברואים נעשה אדם. לכן הם אמרו, כיוון שיש בנו את הכוח של הצפרדעים, אנחנו נקפוץ לאש. והם קפצו לאש, והם נשארו בחיים. ממש כמו הצפרדעים שהיו במצרים. אלה שהיו בתנור נשארו בחיים. אלה שלא היו בתנור נאבדו. אז זאת אומרת, בכל אדם יש. אז נעשה אדם, פירושו שהבורא בכל הכוחות כולם ברא את הבריאה, והוא גם לא מתגאה אני. הוא מבקש ענווה מאיתנו, אז גם הוא אומר, עם כל הכוחות אני בראתי את הברואים כולם. זה לא אני לבד, לכן אני רוצה ללמד דרך ארץ, שגם גדול כמוני שברא את הברואים מתייעץ איתם, האם לברוא את האדם או לא. תודה על השאלה.
כן, תן ליהודי.